ברך יומנו וירך יומנו ובוא ונבגה יוימום ולוינו יוימום ולוינו וירך יומנו וירך יומנו ובוא בוא ונבגה יוימום ולוינו יוימום ולוינו I'm standing in the seventh port. I'm standing in the place that people were mekabel to die besimcha. חרדס קוידש, אנחנו עומדים עכשיו לפני מקוי מנוחוסוי של אדינינו אגרו זכוסו יוגן עלינו אגרון אומר בתיקוני זויר שמיום שחורה ביס המקדוש השכינו שרויו בקברי צדיקים כך לשוינו של הגוין בעצמו אנחנו נמצאים פה במוקוי משרו השכינו אי אפשר לעמוד ולהריך בדברים במזג האוויר הזה אבל כמה מילים אני רוצה לקרוא מה הפשט מבחינתנו לבוא אצל אדינינו אגרו? החזניש כותב, אנו מסייחסים לגוין בשורו,
של מוישה רבינו עליו השלום, עזרו עליו השלום, רבינו הקודש, רבשי, הרמב״ם והגרו. ההמשך יהיו של תורה בכלל ישראל ממוישה רבינו נמצאת פה במוקם הזה, מקוי מנוחוסו של אדוננו הגרו. כידוע היה לגויין את רב זלמלה האח שלו, על המצבה של רב חיים ולוז'ינר כתוב האח של רב זלמלה. היא ביטל את עצמו לגמרי על רב זלמלה. אומר בעלייה של יור, שרב חיים ולוז'ינר אמר, שיש אנשים שחושבים שאם רב זלמלה היה מאריך ימים, היה מגיע למעלת רבינו הגויין. לא יקן הדובו, אם היה חי אלף שונים לו יום מגיע לקרסולוב, כך היה רב חיים ולוז'ינר, המעריץ הרדלו של רב זלמלה. זה אדוננו הגרו, זה ממשיך מסרס התוירו, מסירס התוירו, מעמיד את הגולגולו ולא יוסף של מים אל הר סיני. זה יסודו של אדוננו הגרו, קודש הקודושים. סיפר לי בזמנו, לפני כמה עשרות שנים הייתי אז בישיבת התורס ישראל, היה שם בחור רוסי בשם ברוך שיחמן. אבא שלו היה אחד מאותם ארבעה אנשים שהביאו את הגויין מהקבר בביסקבורס הישן שהייתם עכשיו ובשרבורבר קרוב קבור שם הסיבטים, אז היו הרוסים עם אח שמעון, חרשו את כל ביסקבורס והשאירו שם סורי לפולית, הביאו את הגויין לביסקבורס כאן. אמר, היינו ארבעה אנשים, שלושה מהם לא השלימו שנוסום, לא אירונו רועס, וסיפרו שהגויין היה שלם כי יוי מוולדוי, לא נפגע פה אפילו פגיעו ושמץ קוטן. פה אנחנו נמצאים, מוקים אשרו עשה שכינו, קודש הקודשים, אדוננו הגרו, זכוסו יוגן עלינו. מה אנחנו מבקשים, אדוננו הגרו? אנחנו נמצאים כאן בדירשו, דירשו השם ואוזו, יבקשו פה נובטומית. אומר הגויין במשלי, תוירו צריכה שני דברים, דירשו השם באוזוי, להעמיק ולעיין בעומקו של הלוכו. אבל בקשו פונופטומין, אם אדם לא מבקש, לא יראינו בתוירו, ולא מבקש לזכות בתוירו, כל העיון והמוק עשה תוירו לא יעזור לו. כמו רבי נידה, מה יעשה עוד רבי יחקו, מי ארבה וישיבה, ארבה עושה ולא יקן. יבקש רחמים עם איש החוכמה שלו, יוקו משמנו לדו ודו לא אפשר. אומר הגויין, אתה רוצה לזכות בתוירו, דירשו השם ואוזו יבקשו פונופטומית. רב דוד, הגויין רב דוד, דיכה אותנו בדירשו השם ואוזו, אבל דיכה אותנו גם כן לבוא פה לדינינו הגרו. בקשו פונופטומית, לבקש על אבון עשה תוירו, על לא ירננו בסירוסו, ללכת בדרך האמס, לא הבין ולעסקי בדברי תוירו. מה יעשה עוד אומר, איך כל מי אפשר בלי? בלי הדיר שהשם מאוזו עם המקשו פונופטומית, באים לאדוננו הגרו, תהיה לנו למליץ יושר, שנזכה, לא ירננו בתירוסכו, להידבק בתירה, לא ירננו בסירוסכו, להיות מחוברים לתירה, לחיות חיים של תוירו. שיר למה לא איס, אסוי לאי זורי. המאין יבוא עזרי שלום שלום המאין יבוא עזרי ואיף אדוני איזה שמאי וארץ עזרי אדוני אדוני, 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 אדוני
הבן לא יקקה, אני יורד ים בלילה. שוי ברוך השמש, יורד יקקה. במוקם הזה קוראים רבבות בווילנה, ירושלים של ליטה, גם שהביאו את הגוהן מכאן, אבל עדיין המוקם נשאר מקודש כמו גביני של ספר תירה. המוקם הזה נלקח מאיתנו על ידי ממשלת זודוי לעשרות שנים. כאן בשד ההוא נבנו כבר בניינים של דירות מגורים. כאן במרכז נבנה אצטדיון גדול. ועוד היד נטויה להביא את המקום בחזרה, שיהיה בסנט פורס עם כבוד המייסי. אנחנו לומדים משנה ברורה ונתקלים בחיודו. אנחנו צריכים לזכור שאנחנו צריכים לעשות את הכל לכבד את מקום מנוחו סוי. וילנה, רדין, קובנה, אלו שמות של מקדשות שמצמרר ומרעיד את כל נימי הנפש. לעמוד כאן במחיצת גדולי לישראל, איך אפשר לפתוח את הפה? אלוהים אלוקי מנוחוסום, הקודש, מרעיד וממיס כל לב. שלושת אלו שהעבירו את הכהן לבית הקברות שהיינו, אלו יציאו שנוסם, כפי שמענו, ראש שילס חברון. מה נוירו המוקם הזה? וכשאנחנו עכשיו עומדים כאן בפסח קץ היומין, לזעוק ולהריע על הדור האחרון שאמורים הקדושים, רבה ולרעדו לחיות בו, יסה ולא יחמינה, אוי מי יחיה מסומי קל, לאן, למי נפנה ונברח, אומרים שמורון שר הטרו שליטה, בשעס נעילה, הוא נעמד מרוב פחד, פחד הדין של יום הקודש, הוא נעמד ליד הסטייפלר, אולי זכוס היוגן אולוב. אל מי נפנה בעת כזאת, אם לא אל אוירו אוילו מויסר הטרו? הבית משומיים רואי, מה עשו לצוין מריסכו? איך נוכל לשקוט בעת כזאת? גדוי לישראל, אינם צריכים לדידי ולדחבסי, רבו שוסכם, אולי אור קטנה, הרגש קטן, עם מה אנחנו יוצאים מכאן? עם מה אנחנו יכולים להגיד, מוסי יגיעו מייסי, נגיע כלשהו לאדוננו אגרו? ידוע שהמגד מדובנה שאל את הגוין, וכי חוכמה לשבת בחלונות מוגפים ולהיות פרוש מכל העולם? אמר לו הגוין, איך זוכנו שתזיין הקונצמחר, איך וילזיצן הורן אלונן, אני רוצה לעשות תפקידי, לא מחפש קונצים. אנשים חושבים שבשביל לגדול, בשביל להצליח, צריך תנאי בסיס, צריך כישרונות, צריך כסף, צריך תעודות, צריך להיות קריזמטי, כושר נאום, לדבר בפני רבבות, להלהיב את הציבור, להיות מזק הרבים, להקים רשת של חסד חווה קולם. ומה יעשה העורך הפשוט? הבחור הממוצע, שלא נראה מרשים במיוחד, לא יזיב ולא יהודו. האמת היא שיש כאן טעות נוראה. הסוד שהגדלס בתיר לא חייב את כל הכישורים וכל הקריזמטיות, לא צריך שום תנאים, לא יבורש השם, לא בחיל ולא בכוח. אנשים גדולים, הדמות שלהם קוסמת ומקרינה, ומשפיעה צויף העולם, בלי שום תפקיד ומעמד, בלי כושר ריטורי ונאום, המילה שלהם הולכת, הצויף העולם, מגדלתוי ורוממתוי על כל המייסים, זה שיושב ולומד דף ועוד דף, כל יום בשקט ובצינה. איך אדם כמו הגוין, כמו החזון איש,
שלא היה להם שום תפקיד ושום מעמד רשמי, ויכלו להישאר אלומים באיזה בית כנסת כל החיים, ואורם זרח מסויף האלו ועד סויף האי. כאמת שאין גדול בתורה שצמח בדרך הטבע. זה הכל סייעת שדשמי, אם אדם עושה את שלו, תורה עושה מלס לו במקום אחר. מדאפתון נשאופתון, ונעל סייעת שדשמי. אנחנו לא מנהלים, אנחנו רק השליחים, הכל כאשר ציווה השם. אמר לי היום, הגאון רב דוד דורפשטטר שליט"א, בחיים לא חלם להגיע לאן שהוא הגיע. זה הכל סייעתא דשמיא. צריך לדעת שהכל מונהג בידי אבו רחמים, כי לא ייתו איש השם עמוי. אנחנו צריכים לעשות את שלנו, ואי אפשר לדעת מה פועל טיפה מסירות נפש. Israel, Israel, Israel,
ein der schei u kisru weil ein nein nein oi eins gelo katru ein nein nein oi eins gelo katru ein nein nein we ein der schei u kisru weil kisru weil we ein der schei u kisru weil ein ein nein oi ein luni ein luni ein luni shi oi ein luni shi la katru azoi השם נגיד ונשמר בו. בואו נשמח במי מציל משיבוע שנלמד על דיאלוכים רבובס. חזל אומרים כל השוין הלוכס בכל יום מופצח לא ישו בן עולם הבא. שמעתי מרב בבריסק, מופצח הכוונה זה לא צ'ק, זה מזומן. מהו הביאו בפתוח על הבן עולם הבא? בן עולם הבא הזה כמו הבניה, הולך נקרא, רוס כנוך הבניה. אז עלי מדלוך על המייס, אפילו כמו בעולם הזה, אז הבן עולם הבא. ושהוא חושב כל הזמן, היכלין לקרוצן הקודש ברוך הוא. ובזה יודע כבן עולם הבא. לכן, אני קורא לחברה דירשו, חבור אז בני עולם הבא, שהם כמו בעולם הזה, לקרוא עם בני עולם הבא. לשמחי נשים, זה דבר גדול מאוד, שבזה זוכים לדבר מושלם. אני זוכר, אני הייתי אצל הרבה מבלז, רבר, אני צריך לצדק לבוא. כאשר אחים אמר לי, איך אני נמצא?
אמר לרבי שיבס חברן, אמר הרבי צ'צ'ה, תגיד להם, כאשר מסיים במסכתה, זריכים דבינין שולם בן המבור, זה לא יפגומים, אבל אם לא יורכים סיים, לומדים כאן, כאן, אבל מבור מקבלים בניין, חסר חלון, חסר דלת, זה בושה. הלחץ כמה וכמה, כשצריך למצרים בשביל יבוע, לא חלום הישר. אוי ששולם נמרוי מובי ברח מובי אסת שומו לילי ועל כל ישרו האל ואימרי ומיין. מזל טוב, מזל טוב! שרבר מאו מפרישלן אוי מגאי צלופן ואלי שטייט ולא ואלי עצוליק מיר אוי מגאי צלופן ואפר גאי שטייט ולא ואפר אוי פברד דישוס ובלחת מדבור בטיילים ובקשר נשמר אוי מגאי צלופן קבליש וסגאב וקייב זל קליס גאבל קערי לעבוד בבויקר לעבוד אז בויר ועשדק לור דדוירס גדימים ואת הזיידל דויל ירושלים לאלטשטות מעשה ובהידות יוצרי כתזוק תס בשתיים וחצי בלילה והיה מקום בעבות המדרושת כי היה איס לוניח אדם ידע שצריך זמן לוניח שהקוסבוך הוא ברא את האדם שיצטרך שינה וזה אף לבופה לאדם הולך לשאול מבייג המס ואמר זה נשומס לפגור מסים מביא אותו ברי חדושו, הלכו לישון כדי לקום לעבוד אז בוירה, הלכו לישון מקרישו ובדברי צוירה. דורנו זה ובזה בעיקורי הדס, כך לא מאחרים זמן קרישו ותפילה, וכך
מתחילים יום של יהודי. זה ההתחלה של השולחן עורך. יזכר בו, קרי לבויד בבויקר לבויד אז בוירון. ואיך? אם על ידי שבשור בוי על משקור בוי ידע לפני מי שויכם, ושויכם לפני מלך מלכה על מלכה בקודש ברוך הוא, שברא את האדם באופן כזה, הרוצו שישן ויקום לעבוד אז בוירון בזריזס. תחיתם אשריכם, שהייתם שוילים מהלוכת בכל יום, זכיתם שלמדתם וחזרתם ונבחנתם ואתם יודעים וזוכים מי בפעם השנייה, מי בפעם השלישית, מי בפעם הראשונה. וכן תזכו להתחיל ולגמור. אבוייסנו שבוטחו וכו ותלמדים חוקי חיים בבור אבוייסנו שבוטחו וכו כן תכוננו וסלמדנו שבות חוקו ותלמד חוקי חיים בבור אבוייסנו שבות חוקו רבוי סי מיחד לכבוד התורה כדי להתקרב ללומדס של החופץ חיים.
חופץ חיים המשנה ברורה, ברור, משנה ברורה. רוצים הלכה? נדמה למישהו שכבר בקלות, קלי קלות רואה את ההלכה במשנה ברורה. המשנה ברורה, יש גם משנה ברורה, יש גם ביור הלוכה. מה זה ביור הלוכה? לומדס. למה חופץ חיים מביא את הלומדס שם על ידי ביור הלוכה? מה הוא ביקש? מה הוא רצה? חושבני, שמה שהחופץ חיים רצה זה לחבר יותר את האדם אל ההלוכה, והחיבור אל ההלוכה נעשה יותר חזק עם העיון. ולכן יש על יד המשנה ברורה, ועל יד השער הציון, שיש שם פקיעס נירואה, אין ספר שלא מונח שם. אם יש מקור, על יד יש ביור הלוכה שכולו, כולו, לומדס שבלומדס. עוד נקודה אחת מה שאני רוצה לומר כאן, אני חושב שזה נורא חשוב. אנחנו חיים בצוק עיתים, רוצים לעצר את צעדינו. רוצים לא לתת לנו ללמוד. רוצים להתערב בתוך הפנים שבפנים שלנו. מתערבים אצל אמהות שלא תוכלנה לשלוח את ילדיהן לחדר. אנחנו צריכים להשיב מלחמה שערה. אנחנו לא יכולים לשבת כאן. נשיב מלחמה וננצח, אבל איך? איך? הערב הזה אגיד לכם איך. כל השני הלוכל בכל ים מובטר לו שהוא בני לו מבוא. אל תקרא הלוכס אלא הליכס. הליכס אילם לא, אל תקרא הליכס אלא הלוכל. ידעו הכל שאושיות כמיומנו היא הלכה עד קוצו של יהוד. אנחנו מבטרים על כל אף משהו שבעולם. מאומה, עמידת ברזל נעבוד. נרבה ללמוד משנה ברורה. חפץ חיים את דברי תנא דבאליהו זוטא, כותב החפץ חיים בפרק י"ד, מביא שם תנא דבאליהו: דאחר כל התלאות והמצוקות שישראל יסבלו בסוף גלותם, לא יזכו לגאל אלא בזכות שלומדים תורה בחבורה. יש לך חבורה יותר גדולה מזאת? איפה חלמנו? עשרות אלפים
יושבים בחבורה ולומדים כולם בחבורה אחת, תחזקנה ידיכם. זה החבורה שמביאה את הגאולה השלמה בקרוב, שאין ישראל נגאלים לא מתוך צער, לא מתוך השעבוד, ולא מתוך הטלטול, ולא מתוך הטירוף, ולא מתוך הדוחק, ולא מתוך שאין להם מזונות, אלא מתוך 10 בני אדם שאין יושבים זה אצל זה, ויהיה כל אחד מהם קורא ושונה עם חברו, וכל עם נשמע לבורא עולם, לא 10 אנשים, 10,000, עוד 10,000. הגאון רבי יצחק קוטנר, זכר צדיק לברכה, כותב באחד האיגרות שלו, מכלל ישראל קיבלו תורה במים מהר סיני, היה קבלת סתירה חדשה בפורים, אבל הוא אומר שהיה עוד מימד של קבלת סתירה, שיצא לאור השולחן ערוך מצד אחד ומצד שני הרמ"א, שאילו ואילו דברי אלוקים חיים שהשלימו אחד לשני את השלימוס של הלוכה של התורה, של הנשמו ונעשה של התורה. הוא מביא לושן של רבי יונס הנידיש שאומר שכלל ישראל קימו וקימו עליהם לעשה איזה קודיד ראשכן אורוך. הוא אומר שכל דיד ראשכן אורוך והרמו, הוא אומר שדבר השם לא יהיה בפיהם להעמיד את התוירו והלוכו על טילו באמס הצפופו. זה היה מימד של קבול עשה תוירו. בדור שלנו זכינו לקבול עשה תוירו על ידי הכהן הגודל, מורון הבא לחפץ חיים, זכר צדיק וקודש לברוכה, שקימו וקימו עלינו כל הנה, כל בייס ישראל וכל הנוגש של אור החיים לבוא ולקבל את אורוסו והנוגויסו והלוכו למעשה עם הרגושה הזאת ש, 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 שכל דבורו והיו דבורים שניתנה לו אשרוי ממרוימים להעמיד את האמס על טילו. ומורונו בלחזן איש אומר על החופץ חיים שאומר ש, שזה בחינה שככה נשון באיגרש של הסנדרים הגדולו שממשיך את הסנדרים שהעמידו את הלוכה הצרופה בכלל ישראל. יש כאן עוד מעמד של קבלת סתירה. כל מי שמצטרף לדף היומי של הלוכה, הוא מצטרף לעוד מעמד של קבלת סתירה, להתחבר להמשכיות של מסירות סתירה מסיני, להמשכיות של התירה, לקבוע את השוינה הלוכה בכל יום, את הרוח החיריקים שמעמידה את הלוכה באמס על טילו. ומי שזוכר לזה, זה עוד מעמד של קבול הסתירה בכלל ישראל. הרב רב דוד, זכית בחזדי השם יזבורך, להעמיד הולו של תוירו, ללופים ולרבורויס. קדוש ברוך הוא יעזור לך רב דוד, שתן לך את הכוחות, הלאה והלאה, להמשיך ולחזק את כל המפעלים הגדולים, שהגבולת הכותרת שלהם, להעמיד את דוש הסתירה בכלל ישראל. כמו שהרמב"ן אומר שהתכליס, של מתן תוירו זה נזכדש בקדוש עשה תוירו, ואתם תהיו לי ממלכס כויאני וגוי קודש, לרומם את התוירו, לגדל את התוירו, להרים כבוינו של תוירו, אם זה לימון התוירו בידיע עשה תוירו של רפא יוימי, אם זה לימון התוירו בעיון, לימון התוירו באמקס, לימון על מטלעסויס, ופעים שתוכנו בלרחיים הקודש, בשם הזוהר הקודש, שכוח התוירו בכלל ישראל, זה יהיה בעזרת השם היסוד לגאולה הזינו. לעמוד אז כוח התוירו, במימד של קבול עשה תוירו, נזכה בעזר השם יזבורך, לגאולו שלמה במהרה ביומנו אמן. זה שלום במרומו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. מזל טוב. Yeah.
טוב שצעק לברוכה. היה באירופה. הוא עשה, הלך לעשות כסף משהו. אז הוא היה צריך להזדמן. או לאיטליה ממש, או קרבת, אני לא זוכר. הקופוני הוא אמר שהוא רוצה להיות ברומא אצל שר טיטוס. אז שאלו אותו, מה יש לו שם? אי אפשר לעשות כסף את הישיבה בשר טיטוס. לא צריך לצאת לונדון. הוא אמר, אני רוצה להיות. והביאו אותו לשם, אז הוא אמר, טיטוס, טיטוס, אתה רצית לעקור את כלל ישראל את התרא. בוא לבני ברק, ותראה מאות בחורים יושבים לומדים את התרא על ישו, ממך אין זכר. עמד רכינו על בוריס. אז כעת שעומדים פה כעת, רגל הסיום, שמה? כאשר ציבו השמש מויסה, כאשר ציבו השמש מויסה, ככה רמובה בפקודי, על כל צעד ושאר, על כל דבר, עוד פעם, כאשר ציבו השמש מויסה, ציבו השמש מויסה. אולי אנחנו מבינים בפעם אחת. אבחן התאיר, אני חושב, זה לא רק זה, זה שבח, זה הודויה. זה מראה שכלל ישראל לא זז ולאכול כאשר ציון. משנה ברורה, ביור הלוכה, שער הציון. זה הרי המופת הגדול של כאשר ציון עושה מסמוישה. בדור האחרון הזה, אנחנו לא זזים כאשר ציון כאשר מסמוישה. במילים אחרות, זה הכוונה, מה אבא רוצה? ווס וילדר טאטה! רצוננו! לעשות רצון, הובינו שבשמיים. עד כדי כך, בדיקדוק, בדיקדוק, כדיקדוק. או, כך, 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 כדרכו של תוך. לא בכדי! אויב השם, את שער הציון, שער עוד, המצויוני בהלוכה, יותר מהכל, בתי כניסיוס, בתי מדרושס אפילו. בתי מדרושס כבר, אבל מה המצויוני בהלוכה? את העדון של הלוכה. כי הדקדוק בהלוכה, זה מראה להדיה את הרצון לעשות מצויינו יסבורך. Oh, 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 oh
hey, chayeinu, ve'yoyrech yomeinu, ve'yoyrech yomeinu. Uvorem nemege yoyimom voloino, yoyimom voloino. Hey, chayeinu, ve'yoyrech yomeinu, ve'yoyrech yomeinu. Uvorem nemege yoyimom voloino, hayeimom voloino. אל תוסיר ממנו מיואי נומים וים עבור וסבו אל תוסיר ממנו ליואי נומים וים עבור וסבו אל תוסיר אל תוסיר ממנו מיואי נומים וים עבור וסבו אל תוסיר ממנו ליואי נומים היי ויירך יורמנו ובואו הם נבגיו ימום ולוינו היי ימום ולוינו יירך חייתינו ויורך יורמנו ויירך יורמנו ובואו הם נבגיו ימום ולוינו היי ימום ולוינו מוריי ורבותיי, אנחנו כולנו צריכים לומר בפה מלא, אנו אוהבים אותך, אנו אוהבים את התורה הקדושה, אין לנו שום דבר אחר בעולם, רק בורא עולם והתורה הקדושה. אתם באתם, מי קרא לכם? למה באתם? למה באתם לפה? אני שואל אתכם, למה באתם? נו? מה? תגידו למה באתם? מפני שזה חג של תורה, ואנחנו אוהבים תורה. שהילדים שלכם יהיו בני תורה, אתם, האבא צריך ללמוד. הילד צריך לראות כמה התורה חביבה עליך. הכל פול תורה, פור תורה, פור בורא עולם, פור מצוות, פור הלכה, פור משנה ברורה, טו-לז'ור, טו-לז'ור, טו-לז'ור. בריא עולם, יברך את כולכם, תרגישו, מי שלא למד תורה, אין לו הנאה. הוא חושב, הוא רוצה כבר להעביר את הזמן. אין עונג גדול כמו לימוד תורה. כולכם תגידו, אין אהבה כמו תורה. כולם יחד. אני רוצה ללמוד עוד פעם, אני עוד פעם, אני רוצה ללמוד תורה. הקדוש ברוך הוא יברך אתכם, הקדוש ברוך הוא ייתן לכם אהבה מיוחדת. הכל בכל מכל כל
ואתם יודעים, אתם רק תצטרכו לומר, מרסי הקדוש ברוך הוא, מרסי השם, מרסי, מרסי, מרסי בורא עולם. ואז ניפגש בעזרת השם עם משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן. הדרן הלך שולחן ערוך אורח חיים ממשנה ברורה והדרך הלן, דעתן הלך שולחן ערוך אורח חיים ממשנה ברורה ודעתך הלן, לא תתנשא מנך שולחן ערוך אורח חיים ממשנה ברורה ולא תתנשא מנן, אורך ימים ובינך בשמאלך עושר וכבוד, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. יתגדל ויתקדש שמי רבה בעלמא דעותי להתחדתה ולחיה מתיה והרב אם הוא אמן. יהא שלמה רבה מין שמיה חיים וסבא וישועה ונחמה ושזבה ופועה ועולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו לכל עמו ישראל ואם הוא אמן. עושה שלום במומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואם הוא אמן. מזל טוב! היי, תראו בנאבינו בשמחו בשמחה עשה תוירו כי לא לומנו בויס ויוגידו תראי לי, לי תראי לי, לי תראי לי, לי לה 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 לי לי תראי לי, לי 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 בויס איסו בשמחו בשמחה עשה תוירו כי לא לומנו בויס ויוגידו איסו בשמחו בשמחה התוירו כי לא לומנו בויס ויוגידו. I know, I know, I know. Oh yeah, but don't take you to shop at the Yichu. I know, I know, I know. Oh yeah, but don't take you to shop at the Yichu. Oh yeah, I know, I know, I know. Oh yeah, but don't take you to shop at the Yichu. I know, I know, I know. Oh yeah, oh boy, it's a cool idea, I'm just walking through the desert. Ashleichem, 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 Talmidei Chachamim. Ashleichem, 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 Talmidei Chachamim. Shedivere Toiro Chabibim, Aleichem Beyoyisai. Shedivere Toiro Chabibim, Aleichem Beyoyisai. Hay toiro secho, hay toiro secho kol ayoy. Aba isa kulam chazak, nishmat kem chazak. Hoi hoi ashla. Shedivre toiro. Hoi hoi ashla. Shedivre toiro, chavibi malechem. Hey, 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 hey! Kumul zekura bebet, tehei yashov dov azoz, sheyas rachamim, v'yes atzor. Oh,
איזה זכות וכבוד להשתתף יחד איתכם, יהודי צרפת. איזה זכות, איזה זיכרונות טובות יש לנו מהסיום לפני שנתיים, הסיום אקסטראורדינר, הסיום הרבולושיונר. זה ליווה אותנו שנתיים, הזיכרונות של הסיום כאן בצרפת, וברוך השם, חזרנו אליכם. סומנו פרה, הפור סביר נוט ווי, און לסה טומבה, לוי את ירנר, פור נוז אדוני, אבי טרסט. Sommes-nous d'accord de continuer à nous enfoncer dans nos anciennes habitudes sans essayer de les modifier? Tov mod. Avant la présent, pensons à une question plus difficile. Souhaitons-nous réellement mener une vie à prendre de Kiddusha, une vie où l'on tisse une véritable lien avec le maître du monde? Est-ce que nous voulons étudier une page de Mishneh Berurah chaque jour et veiller scrupuleusement à respecter cette étude quotidienne? Oui. Sommes-nous prêts à vraiment accepter le joug de la Torah et déclarer avec sincérité de tout notre cœur que la Torah et notre vie, nous y méditons de jour et nuit, qui haïm chayenu v'orach yamenu uvohem nege yoimam v'laila. Oda pam. Oda pam. HaKadosh Baruch Hu yivarech et Yehudei Tzorfat v'kol Am Yisrael v'im haratzon. עם הרצון הפנימי נתגבר על כל הניסיונות, הניסיונות שלנו בחיים הפרטיים, הניסיונות של עם ישראל, הניסיונות של כל הגוזרים גזירות, רחמנו ליצלן, נגד עם התורה. הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, ייתן לנו את הכוח, ייתן לנו את הסייעתא דשמיא, יברך אותנו עם פרנסה, עם בריאות, עם ילדים, עם נחת, עם הצלחה בלימוד התורה, שנצליח בדף היומי בהלכה, שנצליח בדף היומי בכל הלימודים, שנצליח עם כל הלימודים ועם כל התפילות להביא את משיח צדקנו במהרה ביומנו, אמן. Ozo vadeti beyoni Lonei teiros echovo Shashuvoi Ozo vadeti beyoni Ailulei sohiros echovo Shashuvoi Ovoz vadeti beyoni Hailulei zoirosno shashuvoi Ovoz vadeti beyoni Heaven is watching for me at La ra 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 עובדתי, עובדתי ביוני כולם חבר'ה לה רה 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 כולם עובדתי, עובדתי עוד הפעם אוי שלו, עוד הפעם, עוד הפעם כולם לה רה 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 כולם עובדתי, עובדתי ביובוני לה רה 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 דוי דרום נפתולה תידי דוי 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 עובדתי, עובדתי חבר'ה נשמע אתכם חזק כולם ביחד
Sioum du Machzor de Daf Hayomi Bahalakha, couplé avec le Sioum de Seder Moed dans le cadre de l'étude du Daf Hayomi. Comme vous le savez, nous nous sommes réunis il y a 2 ans pour un véritable Kiddush Hashem, une révolution qu'il y a eu avec le Sioum du Daf Hayomi. Et depuis le 12 janvier 2020, des milliers de personnes en France ont rejoint l'étude quotidienne du Daf Hayomi. Baruch Hashem, des dizaines de shiurim ont été ouverts. Une véritable révolution a eu lieu. Aujourd'hui, à nouveau, Dirshu réunit la communauté juive de France pour fêter ensemble la clôture du Limoud de Daf Hayomi Bahalakha, qui représente le 2e pôle d'activité de Dirshu. Il y a une mitzvah qui consiste à aimer Akadosh Baruch Hu. Il y a une 2e mitzvah qui consiste à avoir peur d'Akadosh Baruch Hu. Et le Rambam enchaîne et il soulève la question suivante. Ve'achi aderech lavo l'idée ahavato vir'ato itbarach. D'accord, tu me dis qu'il faut aimer Akadosh Baruch Hu. Tu me dis qu'il faut avoir peur d'Akadosh Baruch Hu. Mais quels sont les moyens qui nous permettent d'arriver à l'accomplissement de ces 2 principes sacrés? Comment je vais arriver à aimer Akadosh Baruch Hu? En général, on aime quelque chose que je vois. On aime des choses auxquelles nous avons envie parce qu'on les constate. Mais Borei Olam il est ro'e v'non nir'eh. Comment on peut arriver à aimer Akadosh Baruch Hu? Comment on peut arriver à avoir la crainte d'Akadosh Baruch Hu? Because that's a raya toyev in Hashemayim. It's a raya z'lo b'yo ilam, it's a raya toyev in Hashemayim. Avidne yoyme tuve le rabuna rabuysai. It's a yoyme tuve for the heilige Chofetz Chaim. It's a yoyme tuve for the heilige Bis Yosef. Ay, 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 hoi deni, ahoi deni. Evezo enam kero yoyme kai tzi. Heilig wenn der is Gabriel ist bestait auf in der frie gnick frie ich hey hier mu eure rasagen right to you sami me malaike oi oi astrai khem tau mi dai khakom me she di right to you sami
Keeps them in mind, he remembers them. He goes to Olam Haba with a Hain Rav. He goes to Olam Haba with Baruch Hashem B'tzei Secha. You're trying to prevent me from writing the Mishnah Berura. But B'siyata D'Shemaya, I will continue, I will forge ahead. Al tosim imenu, miyoy lomim,
als in dem liegt schon der ganze Lomdes, der ganze Swure, der ganze Tam. When a person learns Torah Shebal Peh and he knows Torah Shebal Peh, then he's putting on a cloak, a new malbush, a levush malchus. Fulfill the purpose of creation when we live every day according to Halacha. Azoy dafoy zan a from a yid, azoy dafoy zan a yeshiva bacha, but af al shachten. Schein für so ist, als er kein Nisserati, Nisserati, mit Bchad Hashem Yisborach, Lissakin Kolele. And that's the Mishnah Berurah. And he explains how this is going to be a ticken on the various problems that he brought out in the Shverakait and the Nisserinis of Limit Halacha Lamaise. Steht auch da in der Heilige Wert von Mishnah Berurah. The Tachlis of his Yimachaber Mishnah Berurah is not that a Yid, that El Chayid should have in his house a set of Mishnah Berurah. Then when it's machzach ha-shayle, you should be able to take a glance in Mishnah Berurah, a blick, a chap. Then we begin to have an eitzim with ha-shayle. That exactly, that was not his kavona. His kavona was that durch the Mishnah Berurah, so man seine abokin, the chelik oir chayim. These teire Yidin, the loim the Mishnah Berurah, the messayim in Mishnah Berurah, the mekayim, the chotzen, the chavetz chayim. That's what the chavetz chayim meant. That was the oimik machshavtoi. That was the oimik chitzoinoi. Oimer Gezoyne was, that durch the Mishnah Berurah soll man kennen eure Chaim. Meure Ewa Rabboi sei, am er will vorhin kämen packen. This Achayis, of learning Mishnah Berurah, yeah, every single day, if Hanumen, say, if Hanumen der Welt. Aber sind if Hanumen. Das ist, am er will vorhin. Am er will vorhin kämen packen. Ham ich limit a teure, is a choy for, a yochid. Ain't playing the yiddle, a yochid. How much limit that Torah and Klali souls here? Achoy for the chayin l'shaya. Mamish is can a rishgei from the kalim chachma vengen them. Bifal akos atoyva the rabbanish lem tzehem. Bifal akos atoyva the helig chavas chayim to Reb David. That he's helping bring out oimik ratzoinoi. Again, he did not make the Mishnah Berurah. That a man should look up a shayla. He has a shayla with Boire, he has a shayla with Bishel, he has a shayla Shabbos.
He did not make the Mishnah Berurah to make it easy for your Gemara to take out a Mishnah Berurah and look at the Simonim and the Mishnah Her and Ahin until he finds the Bi'alocha of his Havdol Dishayla. It's not what he made the Mishnah Berurah for. It was my Senevish Mishnah Berurah. He made the Mishnah Berurah and was well kennen ganz eure Chaim. Abdemet he made the Mishnah Berurah. He's Makatoivet to Rav David Shlita, Yedidi, Yakiri. He's Makatoivet to him that he's bringing this Rotz in the Maise into the Oilem HaTorah. As we learned, as a Yid get away, Koiches and Zeit, as to learn in Lalochas B'chol Yoyim, learn in Mishnah Berurah, learn in Shechonorach HaRechayim with the Mishnah Berurah. A git of them the koiches and a leb to leben from a liches chayim from vis a lechecha tancho ischo. Veta medem a ben oilem habo. It does alein a gvaldike siyum, a gvaldike simche. A simche was me zogt hadrach alon mil kutsikum zedeva hadran aloch. Und es kommt a gvaldike ishe koyach zu dem mechoil von dem rayin. To the Nasi from Dishu. And we're going up David Shlita. Was that Uvgeton, as I feel for Torah, as I feel for the Aliches Chaim for Yed Yid, the Eibshah Zol Helfen, as Keshem Shes Yamnu, Zom Mimisayim Zayin Nochamol and Nochamol, Zol Zaycha Zayin Sivayim B'nei Olam Habo, Lem Navdevet Olam Habedik, Zaycha Zayin, to all the brachos from Liman HaTorah, from Baruch HaShem Yochem, from Divrei HaTorah, from Achzakas HaTorah. David zol zoyche zayin to all the brachos, zol zoyche zayin to HaTzayit, from all the Oretz Deyes HaShem, Kemayim L'yam Mechasim B'mheira. Yizkadei L'vi Yizkadei Shishmei Rabom Bol Modu Asid L'Shadah Sol L'Chayim Aseh Shalom Divrei Mov יעשה ברחמיו שלום עלינו ועל כל ישראל ויבואו אמן. מזל טוב כלל ישראל! Ja, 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 ja
Du musst mal sehen. Several weeks ago, a chabura from Dirshu, we had the schus, we had the siyata d'shmaya to spend time together with the gedolei Yisrael from around the world, from the talmid chachamim around the world in Eastern Europe. We were, so to speak, dodging the bullets between the closures of COVID, the tensions between Lithuania and Belarus, and Rahmana l'Islam, the current war in Ukraine. Hashem Yishmor. The Ebrish is all hidden, all the Yidden, our tillers are with them constantly. And we had the great schos to daven and kibrei tzadikim. And to have such a derhaibin of Shabbos, we came back with such an aliyah ruchnis. We came back with such a tanig ruchni me'ein olam haba. We came back with such a simcha. And we also came back with a measure of tsar, of sorrow. That we were at those places where not long ago, where just such a short time ago, was a terrible Holocaust, the terrible destruction. In those places, Shenehargu v'nishmatu v'nisrafu, and we come back to a world that's forgetting, that we're coming back to a world where Rachmana l'Islam, the sinah is growing. Aber es bekannt, was Rabbi Yochum Zatzal hat gesagt, the sinner in the Tkufa, far the state of Welt Melchoma, is vegan. Shenenu misudosan shal oisa rosha, the kurva, sudumas ha'oilam. And the greater the kurva, the greater the sinner and the gzeres chas v'sholam. And the eitz of the shimur of Klal Yisrael is a chibur.
is a chibur tzuzamen, with a chibur pnimi, not a superficial chibur, not shitchias, not misafel l'chutz, a chibur pnimi, a kesher shel kayoma, to the Torah, ein lanu shir, rak ha-Torah hazois, a chibur pnimi to the Torah, to limud ha-Torah, yediyas ha-Torah, amkas ha-Torah, limud ha-halocha v'ha-musar, to be Dairish Hashem constantly, to learn with Chazores and Bechinis Tomid, Achibur Pnimi Dirshu Hashem V'Uzoi Bakshuponov Tomid. Mir haben es beides von Messias Nefesh und die Tage ja gewaltig gesagt und das Haar ist mir rüber mei. Vergesst ihr die Dua, das sagt wie Ton, der Rotzen Hashem ist Chowiv. Yitzchak Mille hat gar nicht, mein Sohn hat gar nicht gewusst, hat gar nicht gefühlt, hat nicht gewusst. Chobiv hat niemals geworden, am Mille bis Mane Beschleimus. Am Mitzwe Beschleimus ist am Möhe, die gesagt, das ist am Mitzwe Beschleimus. Weil einem Land Haloche ist, für Weißland, aber der mit nicht nur äußert die Wichtigkeit, wie kein Kassel schon durchfallen und Chmur ist, aber mit Weißland, ich bin Chilo Schabes, kann man durchfallen und für Jübes Kilo ist. Und am Weißen, ich kann Hilches Tfilin, kann man ergrannt vom Leben nicht legen beim Koima und so Sachen, was man darf wissen, was man kann. Aber bei dem ist klar, kann man in den Bocken mal locken, es muss man keinem alle Mitzvies bei der Erde. Aber einer, der weiß, Halloch ist, einer, der weiß, Halloch ist, dass der andere Leben, das ist Halicho, ist ein Leben von der Chathile, von der Chathile, von der Schleimus in der Mitzvie. Der Schleimus in der Mitzvie, das hat der Groh mit Abel gewählt. At ein Purim verloren, a Schleimus von a Mitzwe. Hat gebußt, hat kriege Merzchaf an jenem Purim bei alle. Die Surim, was hat durchgegangen, und sie doch Kilo Asso, doch mit Havel und alles da. Aber er sagt nicht, ihr könnt Meuchel sein, was ihr dem Mois gefällt, bei Peul, haben die Mitzwe, bei Schleimus, wie es darf zu sein. Das ist die Icke Rotzen Hashem. Im Meile, wo Chazal darschen, also ich bin Eulam Habo, meint sie, Eulam Habo. Doch die Halliche ist das Halliche, das ist der Mahalach HaChayim. Ist mir mehr, wissen, wie zu tun jeder Mitzvah mit dem ganzen Lechatchile. Lechatchile ist nicht kein Luxus. Lechatchile ist ein Schleimus in der Mitzvah, wo das, auf dem ist ein Mensch beschaffen geworden. Er ist nicht beschaffen geworden nach dem Leben Messias Nefesh. Es werden es Damen, an es Oyen, aber am Messias Nefesh ist ein Mechuyiv. Bis bechol Nafshech, bis bechol Moidech. Ein Mensch beschaffen geworden, zu tun, was in Hashem Mitzvah ist, beschleimt, wie der Eberste will. Und das ist die gewaltige, eine von den gewaltigen Meiles. Einer lernt, Halloch ist gesagt, der Weser, der Mahalach HaChayim, wie zu Mekayim sein, als Lechatchile. Aber die Jewe, der Mahalach HaChayim, ist nicht ein bisschen schwacher. Legabe Lechatchile, legabe die Schleimus am Mitzvah, ist das Nigalorik und Neilei Laboholo. Ist das ein mühendiges Schuss, was alle haben, was man lernt durch. Und befragt eure Chaie mit euch neben euch, ob es Chaie mal einschreibt in der Akdome.
ni ki khob ki sapoy ya ye bam bam lai la lai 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 ya But we've gone through the last 2 years. The Barisham ret mit uns. The Barisham has been talking to us. He wants to hear from us. Was will er? The Barisham wants ein Sach. Wir sollen lernen seine Teure und tun seine Mitzvahs.
medav lernen seine Teure. When you learn Teure, we have to learn like we said before. Af one zach is Dvar Hashem. He wants us to learn Dvar Hashem. You can chepon letzlan et shayach for a person to learn Teure and not be connected to Rabbi Nisham. Medav lernen Dvar Hashem. Medav daven in zem. The Rabbi Nisham took away from us our botim midrashim. He took away our ksuls. But he wanted to hear from us. He wants yedu yochit. Homan ashaychis mit em. Has to be kumi roini balaylo. The Rabbi Nisham vart. Er vart. Amal zol zukommen zu em. Das ist der Tafkit von Dirshu. Dirshu connects jeder Yid. Dirshu as Hashem. Sei deirisch der Rabbeinu Shalaylam. Come back to me. Das bet der Rabbeinu Shalaylam von uns. Rabbi Yisai, the first Yitzhahore tells a person, you cannot know Shas. You cannot know Mishneh Berurah. You cannot know Kol HaTorah Kulo. But lemaise jeder eine kin sein Rabbi Akiva. It's a Yitzhahore that tells us you don't have a chance. You do have a chance. Chazoke oilech lilmoid, a 40 years old. A 40 years old. No one here is 40 years old that doesn't know how to read Aleph Beis. The Yitzhahore ot hakoyach to tell you, you can't do it. You don't have a chance. But if you will decide to do it, you will have the koyach. A person starts to learn. Hashem gives him siyata dishmaye first. It goes. How much you will get on every day? That. So HaKadosh Baruch Hu will send him a strawberry. Will send a shver. He stops to learn that day. No, Hashem says, okay, we'll start again the game. It becomes shver, again he falls. We don't understand the shver days. These are the millions. The day has a gate nicht. You hazard. Someone told me, I met a guy. He took 127 fahels. Keminyan 127 medinas. 127. And he told me a givaldi gezach. The first two fahels, he came after chazing for 30 days, and he came 3 minutes late. Now they change the system. No fahel. Second one was a war epes, nochamol. But he didn't give up. Now he's the luckiest person. He finished 127. Rabbi Yisai, the hard days are the days that we win. This is the nitzochoin. So I want just to remember what we get. Three zachen. Everyone could become Rabbi Akiva. Everyone could know Shas. Could know Be'iyun Shas. Could know Aloche. Yed Areine can sein Reb David Habstater. Yed Areine can mezake the Welt. Das ist der herrschte Yesoid. The second member when it's Shver, Hashem will never leave you. Eliyahu HaNavi will be there. Boduk u'menuse. And remember the Shvereteg. The Shvereteg, this is the gold. Rabbi said the hard days count. Lefum tzare agre. I want just to finish, to use this opportunity, first to thank Yedid Nafshi Reb David. I thought that I'm doing him a favor to come for Shabbos. Rabbi Yisai, I never saw such teire. I never saw such kavanah teire. Thank you, Rabbi David. And achroin chavivim, you talmidei chachomim, you don't know the impact. I wanted to rest for half an hour in the afternoon. I couldn't. I looked from the window and everyone is learning. I felt like a goy to go to rest in the afternoon. Rabbi Yisai, עלו והצליחו בסייעת הדשמיה. הרדן לך סיידה מויד, הסליחה לך סיידה מויד, הרדן לך סיידה מויד, סיכה לך סיידה מויד, הרדן לך סיידה מויד, סיכה לך סיידה מויד. ירוצה מפנך לאדנוי, הרדן וסיים שחיום ממינו, בשמאל לא שוחוי, אדנוי אויז לעמו יתון, אדנוי יבור החסם ובשולוי. יסקדל ויסקדל שמי רבו. Talmadi wasilis chados olichai se shalom b'mramavu v'rachamav yaseh shalom alein v'kol Yisrael v'mromei. Mazel tov dir shiyit.
For the Rabbi Nishalim, the greatest nach ruach that we all had was to see the oilam, the dirshu oilam steiging in these last 2 years. And the choyshech is a sibes ha'oira, and that is mechayevas. And because we had the yimei ha'choyshech, that's mechayevas to go weiter and to go higher, and therefore, even though it's hard, and we have the nisyonis, and we have the ol, and we have the shibud, Dirshu has to go higher, and Dirshu has to go weiter, and because we had the Yemei HaChoshech, we have to now start a new program. And in the Yemei HaChoshech, we were consulting with Rosh Yeshivas and Gedolei Hador, what is the program that we have to start now? How do we have to come out from the Yemei HaChoshech, the era that we have to come out from the Yemei HaChoshech? What is the program that we have to start now? Even though we all have Shibudim, even though we have an all, everybody has a what is the program? And the consensus is that is Limud HaTorah, Limud HaShas, B'Iyun. And so, therefore, the minig, as we had this minig in this place, in this mokum, 2 years ago, we started different programs. And years before that, we started other programs. And Kinyan Chochma started in this mokum, on a Motzoi Shabbos. And Be'ezus Hashem Yisborach. Tonight,
we're launching the initiative of Chaburas Hashas. Ein junger Mann hat gesagt, er in Zukunft mehr, aber ich kann sein Tate von Lakewood, ich bin gerade aber. Wo wohnst du? Ich wohne in der Eschen. Ich sehe schon immer. Los que son nuestros manjigim, los que son nuestros maestros. Este estudio de Mishneh Berurah a lo largo de todos estos años, poder llegar al Siyum y poder nuevamente בוא תראה את הקהל הגדול הזה, תראה מה שיש לנו פה, ענק, ענק. Adam, para eso fue creado la persona, para cumplir las mitzvot, sino para qué, para qué estamos en este mundo. Amen. I didn't want to say, "Hi, baby."
שוסי